יש לי יום הולדת. וכך היה. ביום סיום המלחמה, נכנסנו שם לתוך המערות האלה, ישבנו איזה שעתיים, אולי 3, עד שבא מישהו שצבא האמריקאי כבר בעיר. בדרך חזרה על הגשר, רואה אותי אחד מהמשמר, חייל, גרמני היה. הוא פרק את הנשק שלו. הוציא את הכדור, פרק, ופונה אליי ואומר לי, יהודה, du hast den Krieg gewonnen. יהודי, ניצחת את המלחמה. ברגע הזה, בפעם הראשונה, הרגשתי דמעה בעיניים. כי כל הזמן, גם שהמשפחה נהרגה והכל, לא יכולתי לבכות. זה היה הרגע הראשון שכמעט חזרתי לשפיות או לנורמליות. כי זה היה לא נורמלי לא לבכות, לראות את כל הדברים האלה ולא לבכות. היא תביט אליי טובה וחכמה, כמו בבן השב הביתה מן הדרך, תחבק אותי אליה בנשימה חמה. אמא אדמה, היא תגיד אתה עייף מן המסע, אל תפחד אני חובשת את פצעיך. בארץ הגענו ב2 לאוקטובר, יום אחרי סוכות, לסידני עלי, ולילה הראשון ביליתי ברישפון. הביא אותי הביתה ואומר לאשתו, זוכר אותה כמו עכשיו, רבקה זלפיין, הבאתי לך אורח. אז היא ענתה לו, רק אחת, שאלה אותי כמה שנים לא ישנתי במיטה. אמרתי ש3 שנים. אז אמרה לי שאני מספר קטן. לפני שבוע היה להם זוג מווילנה, שראו את המיטה, התחילו לבכות. 5 שנים לא ראו מיטה. הגעתי לאושר, מרגע הראשון הרגשתי כמו בבית. אני באושר הייתי מרוצה מאוד, הייתי אפילו בן בית, גם ביתר הקיבוצים. עד היום יש לי קשר טוב, אפילו כבר מהדור השני. אשתי הגיעה אז, היא הייתה בקבוצה ראשונה של אולפן לעברית. היא הגיעה מדנמרק. אני ראיתי שהוא בן אדם מאוד אינטליגנט, וזה היה מוצא חן. בקיבוץ השני זה היה רמת יוחנן, שם עשו הצגות, אז הוא תמיד לקח אותי לראות ההצגות. כמו שאנשים צעירים נפגשים, בסופו של דבר החלטנו להתחתן. באת ונתת ולא ביקשת דבר כמעט. את באת ונגעת בלט כל פעם קצת לאט לאט. אני לא הרגשתי מתי ואיך נכנסת אל תוך חיי. כמו כלים שלובים אני אני טיפוס מאוד אופטימי, מה שבא טוב. אני מסתכלת על חצי הכוס המלאה תמיד, גם במצבים קשים. גרנו פה חדר אחת, בלי מקלחת ובלי שירותים. זה היה קשה. בסופו של דבר החלטנו לבוא להנה, כאן זה היה הפתרון הכי קל. זה היה משק שיתופי, יפה. הסתגלנו מהר ונקלטנו מהר. בדירה קטנה, חשוכה מעט, לא רחוק מכאן, בסמטה בצד, גר בחור אחד עם אישה אחת, חיים מכל הבא ליד.
יהושע ואסתר לצידו זה סמל של צניעות. תמיד מאוד מאושרים עם מה שמקבלים. כל מסיבה באה יחד עם יהושע ואסתר ועוגה. שני אנשים צנועים, תמיד מתייחסים יפה, תמיד מקבלים יפה, תענוג לבוא אליהם הביתה, תמיד מקבלים במאור פנים. מסתלסלת סחור וסחור. אח שלי, שמעון, עשה דוקטורט בהרווארד. זו הייתה הפעם הראשונה שהוא יצא מהארץ, עד אז הוא היה אסיר ציון. הוא לא יצא מהארץ עד לטקס קבלת הדוקטורט של שמעון בהרווארד. אז הם נסעו לארצות הברית ועשו שם גם טיול. לפני זה הוא לא יצא מהארץ. אנחנו לכבוד הסרט, ההפקה המדהימה, אנחנו שולחים ברכות מכאן ממיימי. אז מזל טוב אבא, אנחנו מתגעגעים ונראה אותכם בקרוב ואתה חסר לי. אז עכשיו בואו נשמע מה יש לילדים להגיד. כן, רונן. מזל טוב לסבא הבא שהוא בן 90. זיסקלה. זיסקלה. ומה עוד את זוכרת? את הזקן שלו. הוא ניגש לבנות שלי ועם הזקן ככה עשה להם ואמר להם תלטפו את הזקן, הם נגעו בזקן שלו ומיד התאהבו בו. כשהכרתי אותו לראשונה, נתקלתי באדם צנוע, אדם מקשיב, אדם שמתבונן, חוקר, ובעצם כבר לפני שהכרתי אותו שמעתי הרבה סיפורים מביתו עליו, והם רק העצימו את התחושה של מה שהרגשתי. סבא בשבילי הוא מקור אינסופי של חוכמה וידע, ומשהו שתמיד הרצתי אצלו. אחרי בית ספר אני זוכרת שהוא תמיד דאג שפעם בשבוע אני אתרגל כתיבת תמה לשפר את הכתב שלי. אני ושירה עדיין בסופי שבוע בוחנות אותו, שיש במוסף של הארץ את ה-20 שאלות. אנחנו תמיד מנסות להכשיל אותו ולראות מה הוא לא ידע, והוא פשוט תמיד יודע הכל, אנחנו יוצאות מאולפות מהכמות ידע שיש לו. בכל ההרצאות היה לי רושם שהיו שם מרצים שהיו מגיעים עלינו שידעו פחות מידיעת הארץ מה שיהושע ידע. הסקרנות של יהושע, וזה לא חטטנות, זה סקרנות ממש, מאיפה מישהו בא ומה מעשיו. תוך 5 דקות הוא גילה לי את כל ענף היחסים של משפחתי, עד דור שלישי לאחור. אין לו שום תעודה, תעודה רשמית על השכלה, אבל יחד עם זה, כשהוא פוגש דוקטורים ופרופסורים, הוא יכול לשבת איתם ולנהל איתם שיחה באותה רמה שלהם. אני הייתי בחוג לטיולים, אני חרשתי את הארץ לאורכה לרוחבה. הרבה מאוד טיולים. יהושע מכיר את הארץ, יהושע מכיר את העולם, דרך המפות, דרך הילדים של תימורים שהיו יוצאים לטייל מסעות תרמילים וחוזרים ומספרים ליהושע מה היה, איפה הם היו, ויהושע את כל הדברים האלה חורט בזיכרונו בצורה בלתי רגילה. היו לי הרבה דברים שעשיתי, שהיו לי לכבוד עבור יהושע, בין היתר זה להיות נהג שלו. כי אחד מהחסרונות שלו, אם אפשר לקרוא לזה חסרונות של יהושע, זה שאין לו רישיון נהיגה. והוא הוכיח לכולנו
שאפשר להסתדר גם בלי זה. לפעמים כשאני חוזרת מהעבודה עם הרכב, אני עוצרת לו, הוא מסתכל, הוא אומר, טוב, בסדר, אני אסע איתך. תודה על הטרמפ. לא תמיד הוא מוכן לעלות. הוא הולך ברגל ממקום העבודה שלו חזרה. הוא סבא מאוד מאוד מוערך ואהוב. אני רוצה להודות לו ולמשפחתו על היחס שאנחנו מקבלים מהם והיחס שמקבלים ילדינו. אני רואה את הנכדים כל פעם, ויש נחת, יש גם קשר טוב, רגשי. שתהיה הכי מאושר שיש, ושתהיה גאה בכל מה שעשית וכל מה שהשגת, והמון המון אהבה. אז סבא, אני מאוד מאוד אוהבת אותך, ואני מאחלת לך המון מזל טוב ועוד הרבה שנים של אושר ושל בריאות. אני מאחל לך הרבה שנים טובות יותר, אתה ואסתר והנכדים והילדים, ושנתראה בעוד כמה 30 שנה. יום אחד תגיע לגן עדן. נניח שיושבים שם למדוו צדיקים, אחד מהם יצטרך לפנות את המקום. זה ברור לי. שביחד יחגגו המון ימים של בריאות, יחד עם המשפחה. כן, דניאל, מה את רוצה להגיד? מזל טוב. חזק. מזל טוב. כן, מה עוד? לא לצחוק ככה. לכי לשמה, אלא בואי. אלא, כן. שלום, סבא וכולם. זה ממש טוב להיות עם אתכם בסומר וכל כזה, מזל טוב לסבא. אני רוצה לאחל לכם הרבה בריאות והרבה אושר במשך השנים הבאות. יהושע תמיד גורם לך להרגיש בנוח כשאתה בחברתו. אני מאחל לו בריאות טובה ועד 120 כמו 20. אז אני מאחל לך שלא תפסיק להיות עצמאי ואדון לחייך, ושלא תתקל בכלל בדברים רעים, רק דברים טובים בהמשך עד הסוף, שתשמור על צלילות ותשמור על אושר. ברגע שסגרו את החלונות מבחוץ, אנשים הבינו מה כאן עומד להתרחש. על ידי היה אחד, מורצ'ינקובסקי, מתחיל לבכות. אני אומר לו, מורצ'ינקובסקי, מה אתה דואג? אלוהים גדול. פגש אותי אחר כך, נפגשנו בבית חולים, אחרי המלחמה, אומר, אני לא יכול לשכוח לך איך יכולת ברגע זה להגיד, יש עוד אלוהים, אני אומר לו, אני ידעתי מצעריים על מה שעומד להתרחש, אבל מה היה לי להפסיד? צריך תמיד להיות אופטימי.